עלינו למשכן המכובד הזה, אשר אמון ואמור לייצג אותנו האזרחים, לשמור עלינו, לשמור על החוזה הבסיסי בין האזרח למדינתו. מי כמוכם יודע. אנחנו פה היום כי החוזה הופר. החוזה הופר בגסות, נשבר ונרמס. בשביל לאוקטובר לא הייתה לנו מדינה. לתחושתי היינו כמו כפר באירופה במלחמת העולם השנייה. עברנו פוגרום, עברנו שואה, הותר דמנו, הופקרנו. היום, 295 יום אחרי, אנחנו כולנו עדיין מופקרים, בני ערובה של המדינה שלנו. אבא שלהם חי, חטוף, אבל הממשלה לא רוצה להחזיר אותו הביתה. אני אומרת פה דברים כואבים, כואב לי שהילדים שלי שומעים אותי. אין לי ברירה. אבא שלהם, אזרח טוב שנלחם במלחמות ישראל, שילם מיסים, נתן נשמתו למדינתו, לביתו, לילדיו. למה אין לו מדינה וגב מאחוריו? ביום ההוא, בשביל אוקטובר, הילדים נחטפו גם. ארז ושר פה מאחוריי, ל-52 יום. ביום הזה נחטפה תמימותם לעד. הם איבדו את האמון הבסיסי בבני האדם, בעצמם ובכלל ביקום ובמדינה שלהם. הגוף פה, אבל הנפש עדיין שם בעזה. אבל למה אני פה? זה לא עניינכם. מה שמעניין הוא שהאמון זה דבר שיכול להשתקם. אמון אפשר לבנות מחדש. אבל איך? איך הילדים שלי יוכלו לחזור לעצמם, לשגרתם, לשפיותם, לאמון במדינתם? כי מחר הם יצטרכו להתגייס לצבא. אם אבא שלהם עדיין שם אחרי 297 יום. איך?